נו, מה נסגר איתו? קבענו לפני חצי שעה. שתחרר, הוא לא ידפוק בארז. הוא מת לראות אותנו ולשחק. הוא לא כמוך. מה אתה מזיין? אני אף פעם לא מאחר יותר מרבע שעה. יאללה, קום, שים את הצ'יפים. טוב. וואלה, אני אתקרחן עליו כשהוא יגיע, ולא אכפת לי שהוא רק חזר מחוץ. מה, אתה ממהר להפסיד, אה? וואלה, אני רוקן אותך. תחתונים אתה תחזור הביתה. יאללה, שים צ'לסי בינתיים. כבודו! הנסיך הגולה שב אלינו, מסעותיו בדרום אמריקה. שי! גם להגיד לאח שלך שלום? מה קורה, אחי? סבבה. בואי, התגעגעתי לך, בן אדם. כן, 5 חודשים. יאללה, סיפורים מדרום אמריקה אחר כך. בוקר? יאללה. לירו! תביא לי קלצברג מהמקרר. מתי תלמד להיות גבר ותתחיל לשתות גולדסטאר? כשאני אחיה בקיבוץ, אני אתחיל לשתות גולדסטאר. אתה עובד באורנג'? אוטוטו הולך להיות מנכ"ל. כן? מה? סתם, אני בקרוב עובר למחלקה העסקית ומקבל רכב. וואלה. מזל טוב, אחי. טוב, ברגיל אנשים. שמאל 50, ביג סמא, בליינדי, עולים כל רבע שעה, ריבעים עד 2 לבן אדם. שאלות? אז מה, וואדי? חזרת לנו עם איזה מישהי מדרום אמריקה או משהו? לא. האמת חזרו הסרטים ליד. וואלה. לא יודע מה רוצה ממני. מה זאת אומרת? אבל נפרדתם כבר מזמן, לא? נפרדנו. אבל אתה יודע, זה היה קשר די רציני. והתחלנו לדבר על זה חודש לפני שחזרתי, בעניינים. אני לא מפסיק לחשוב עליהם מאז. ואתה בטוח שהיא חוזרת אליך? לא יודע. אולי. תאמין לי, סתם תיזרית בשקל. שתוק, חלק קלפים. Friend sitting on the bookends, look down like you're just a king. You know you're missing something. I've got my hand in your head. I've got my hand in your head. I've read about you in books. Your kingdoms always fell, and if you did know the truth, you wouldn't promise to tell. I've got my hand in your head. חברים? יאללה, קרפתי את הקופה. איזה יופי. תביא את הוויסקי. מה, ריבאי? ברור. תביא את שקמירו. חכה בן חמו, אני יודע שוק לך את התחת היום. ברגוע אחי, זה משחק חברים, זה לא הכלובים פה. מאמי, מה קורה? נו מה אחי? תגיד לה שלא מפריעים בפוקר. תאמין לי אלה, מה זה? טוב, גם אני צריך להרים טלפון דחוף. טוב, נראה לי הפסקה אחרי, אני גם... ככה זה בחורות. מאמי, כן מאמי. תאמין לי, תשכח מליאת. מה שהיה היה. תמשיך הלאה. וואלה אחי, המשכתי, אבל אני אעשה טלפון, סבבה? סבבה? תשאיר רצח בקלבד, יופי. טוב, יאללה, ביי. אלו, אוהד? אוהד? מה אחי, למי התקשרת? לא. סתם, שיחה ממתינה. יאללה, משחק. אוהד, אתה שמאל. מלחמו, אתה ביג.
תשמע יותר טוב על הצ'יפים שלך הפעם, אה? אל תדאג לי. יאללה, שימו בליינדים. לא דואג. מי הבחורה? לא, סתם, אבא שלי. דש. תגיד, אתם בקשר עם ליאת? לא ממש. סתם פה ושם. עמק, יאללה. אמרתי או לא אמרתי? אתה מוזמן להצטרף למירו. כל הכבוד, היה נחמד. טוב, אז אתם פחות או יותר אותו הדבר. אז מה? מקום שאני מחזיר השקעה? אני אומר ראש בראש. שי? איך שבא לך, גבר. אתה לא משחק, נכון? אני לא. יש מצב שאתה עושה לי קפה? וואלה. מברוק. טוב, אני מחלק. Here come the flow. ריד 4,000. משווה. אולין שלי. משווה את שלך. ושם את כל העולן שנשאר. אין לי עוד צ'יפים. אז בוא נתערב על ליאת. אם אתה מפסיד, אתה מוותר עליה. ואם אתה מפסיד? תקבל ממני את ברכת הדרך. סגור. תודה. מעולה. פתח את הקלפים. יש לך משהו יותר טוב מ3 אסים? אחי, יש מצב לסטרייט פלאש. חכה, עוד לא. הנה בא ריבר. אוי אחי, זכית! יאללה. אז כמה זמן אתם ביחד? מחודשיים אחרי שטסת. הבנתי. מה? אבל אתם כבר לא ביחד. נכון. עזוב. תעשו חיים ביחד, לא אכפת לי בכלל. רק חבל שאתה ככה מתערב עליה. עזבו, סתם שרמוטה פוריטני.